תגידי, תן חיוך. מתוק אתה. אל תדאג, יאללה, סע. עכשיו אתה רוכב לבד, נכון? צאו מזוזי. 3, 4, סע. חזק על הפדלים, סע. כל הכבוד, תזוז. כל הכבוד, ביבי, עד הספסל. אביבי ביום השלישי של האימונים שלו, בלי אבא. רוכב מקצועניסטי. כל הכבוד, ביבי! לפני הכביש תעצור. כל הכבוד, בוב!